מזמור לדוד. אדוני שמע תפילתי, האזין אל תחנוני, באמונתך ענני, בצדקתך, ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יסדק לפניך כל חי, כי רדף אויב נפשי, דיכא לארץ חייתי, הושיבני במחשכים כמתי עולם, ותתעטף עלי רוחי, בתוכי ישתומם ליבי, זכרתי ימים מקדם, הגיתי בכל פעוליך, במעשה ידיך השוחח, פרסתי ידי אליך, נפשי כארץ עייפה לך סלע, מהר ענני אדוני, קלט רוחי, אל תסתר פניך ממני, ונמשלתי עם יורד בור, השמיעני בבוקר חסדך, כי בך בטחתי, הודיעני דרך זו אלך, כי אליך נשאתי נפשי, הצילני מאויבי, אדוני אליך כיסיתי, למדני לעשות רצונך, כי אתה אלוהי, רוחך טובה תנחני בארץ מישור, למען שמך אדוני תחייני, בצדקתך תוציא משרה נפשי, ובחסדך תשמיט אויבי, והאבדת כל סוררי נפשי, כי אני עבדך. לדוד ברוך אדוני סורי, המלמד ידי לקרב, אצבעותי למלחמה, חסדי ומסודתי, משגבי ומפלטי לי, מגני ובו חסיתי, הרודד עמי תחתי, אדוני מה אדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו, אדם להבל דמה, ימה וכסל עובר, אדוני הט שמך ותרד, גע בהרים ויעשנו, ברוק ברק ותפיסים, שלח חיציך ותהומם, שלח ידיך ממרום, פיסני ויצילני ממים רבים, מיד בני נכר, אשר פיהם דיבר שב, וימינם ימין שקר, אלוהים שיר חדש אשירה לך, בנבל עשור אזמרה לך, הנותנת ישועה למלכים,
هبصيت داود عبدو محير برعاه بصيني ويصيليني مياد بين نخار أشير فيهم دي برشاو ويمينام يمين شاقر أشير بنينو كنت عيم مغدني بن عوغهم بنوتينو خزويوت محطبوت تبنيت هخال مزوين ومليم مفيقيم ميزان رزان صنين ومالفوت مرببوت بحصتين ألوفين ومسبلين إن بيرس وين يصيت وين صوها برحبتين أشريها عام شكا خلو أشريها عام شي أدوناي إلهاو